שלום לכולם, סיימנו רגע פגישה לא קצרה עם אחד הלנדרים, המורגג' אקספרט שיש פה בדרום פלורידה, ורצינו לנצל את ההזמנות להעביר לכם 5 נקודות שאיתם אתם צריכים להרגל לכם בראש למעשה כשאתם מגיעים ללנדר שלכם, וכדי לקבל א' את התנאים הטובים ביותר וב' את ההתנהלות והפרוסס הקל ביותר. הדבר הראשון, תדעו מה אתם צריכים, מה אתם מחפשים, איזה סכום אתם מחפשים, מה שיעור ההשקעה שאתם רוצים לקבל מימון עבור. זה הדבר הראשון שלכם לדעת, כי זו השאלה הראשונה שאתם שואלים. דבר שני, מה ההון העצמי שאתם מתכוונים להשקיע ומה הבטוחות שאתם יכולים להעמיד. זה משהו שמאוד חשוב להם לדעת כבר בהתחלה ולראות שאתם מתוכננים. דבר שלישי, תקופת ההשקעה שאליה אתם מעוניינים. תקופת השקעה היא משהו מהותי, כי זה הבדל בין לנדר מוסדי שמחפש בדרך כלל את הטווחים הארוכים לבין מלי לנדר צעיר, פשוט קטנן שמחפש את הטווחים הקצרים והבטוחים יותר. הנקודה הרביעית, אתם צריכים לדעת בדיוק מה התוכנית העסקית. זאת אומרת, הוא צריך לדעת שאתם רציניים, שאתם מבינים מה אתם עושים, שאתם יודעים לתמחר בתוך התוכנית העסקית שלכם את הריביות, את העלויות למעשה של הכסף. והנקודה האחרונה, לבוא מסודרים, הרי על רצינות. זאת אומרת שאתם מגיעים, אתם יודעים מה התוכנית העסקית שלכם, מה הדברים שאתם צריכים, מה הפרוסס, מה התהליכים, למה אתם צריכים את הכסף, איזה סוג הלוואה אתם צריכים, האם זה בולט לון שאתם מחזירים את הכל בסוף, האם זה בולט עם אינטרסט רייט שוטף, זאת אומרת מחזירים את הריביות לאורך כל הדרך. אתם חייבים לדעת מה אתם רוצים, כי כשתגיעו מסודרים, תבינו מה אתם רוצים, תבינו איזה עסקה אתם מחפשים, יהיה להם הרבה יותר קל לתת לכם את ההלוואה הזאת, גם בבית הסיכון וגם כמובן התנאים יהיו עדיפים. והלנדר יבין שהוא בסך הכל מרכיב אחד בתוך העסקה שלכם ולא אתם תלויים בו. להתראות בינתיים ותראה בהמשך.